איך החזרנו ללקוח שלנו 1,400,000 על 180,000 שקל השקעה בפרסום בארבעה חודשים האחרונים. הלאה, מה המצב כאן מרק מסקיילרס. אני הולך לדבר היום על הגישה שלנו בסקיילרס שעוזרת לנו בעצם להגיע למספרים האלה, לסקיילים היפים האלה שגיבשנו כאן בחברה. נספר טיפה על הלקוח והתהליך ההרשמה, אני אראה לכם את המספרים שלפנינו ואחרינו, וזהו, נתחיל מזה. אז ככה, הלקוח הוא לקוח שהוא ארגון לא קטן כאן בישראל, הוא פונה לקהל יחסית נישתי עם מוצר סופר ספציפי, קהל מאוד קטן, מוצר שהוא די יקר, הוא עולה 10,000 ש"ח. תהליך הרשמה בשביל בכלל לקנות את המוצר הוא די סיזיפי במונחים של אונליין. מה הכוונה? יש הרבה חיכוך עד שבעצם הגולש מבין אם הוא זכאי בכלל לרכוש את המוצר או לא. בעצם השלב הראשון הוא השארת פרטים, ליד, ולאחר מכן יש עוד שאלון של 4 עמודים, ולבסוף גם יש צורך להעלות מסמכים בשביל להבין באמת אם הגולש הוא זכאי לרכישת המוצר. אז ככה, אני אראה לכם רגע את המספרים שלפנינו. ב4 חודשים לפני שהתחלנו לעבוד עם הלקוח, היו שם מספרים יחסית יפים. אני אראה לכם כמה הצלחנו לשפר אותם. אז כאן בעצם אפשר לראות קודם כל בדשבורד שלנו, מה-1 לאפריל עד ה-31 ליולי, שווי עסקאות של 1,375,000 שקל, הוצאות מכל הפלטפורמות 180,000 שקל. אנחנו רצים פה בפריסת מדיה שהיא די רחבה. יש פה את פייסבוק, גוגל, יוטיוב, טאבולה ואוטבריין, שזה תמיד די רחב. יש פה תקציב שהוא לא קטן. כאן בעצם אנחנו רואים פייפדרייב. פייפדרייב בעצם זה מערכת ה-CRM של הלקוח. יש פה מוקד מחירות שיושב ועושה טלפונים ללקוחות שנרשמים. בעצם זה המחירות שהגיעו, רואים את זה ישירות, אנחנו לא רואים את זה ברועסים מונפצים מהתחת בפייסבוק ודברים כאלה. בעצם מחזירים על השקעה לא ברורים וכאלה שפייסבוק זוקפת לזכותה, אנחנו רואים את זה ישירות מה-CRM של הלקוח. אז ב4 חודשים שלפנינו אנחנו יכולים לראות שהיה פה 931 לידים ו-248 הרשמות סופיות, שזה מספרים שהם חמודים. יש פה 111,000 שקל רק בפייסבוק בהשקעה בפרסום. ליד עלה 120 ש"ח, הרשמה סופית 450 ש"ח. למוצר שעולה 10,000 שקלים, יש כאלה שיגידו שזה מספרים טובים. בסוף זה הכל תלוי נישה כמובן, תלוי מוצר, תלוי רווח של הלקוח, אבל יש כאלה שיגידו ש450 ו-120 זה אחלה מספרים למוצר שעולה 10,000 ש"ח. ב4 חודשים שאנחנו עובדים עם הלקוח, מה-1 לאפריל עד ה-31 ליולי, אנחנו עדיין עובדים עם הלקוח, טפו. אז ככה, הצלחנו להגדיל ב-30% את כמות הלידים, מ-900 ל-1,277, את כמות ההרשמות הסופיות מ-250 ל-438, זאת אומרת, יש פה צמיחה של 40% בהרשמות סופיות, של 30% בלידים. אמנם התקציב מדיה עלה מעט ב-12,000 שקל, אבל זה 12-13, זה לא באמת רציני, אבל העלות לליד ירדה ל-97 שקל מ-120, והעלות להרשמה סופית ירדה מ-450 ל-285 שקל, שזה ירידה של 40%, בינינו זה מספרים מפלצתיים ב4 חודשים, עשינו עבודה מדהימה. אז איך בעצם אנחנו עובדים ולמה אנחנו מצליחים לייצר מספרים כאלה יפים ללקוחות שלנו? אז אנחנו עובדים בשיטה שנקראת Performance Branding, שזו שיטה שאנחנו גיבשנו כאן בסקיילרס. מה המשמעות של זה? בעצם כמו שאפשר לשמוע, זה Performance, שזה ביצועים, זה בעצם צורת עבודה שעובדים בה כדי לקצור את הביקוש הקיים בשוק כאן ועכשיו. זאת אומרת, זה כבר אנשים שהם מוכנים לרכוש בעצם את המוצר כרגע, אנחנו פשוט צריכים להציג להם את ההצעת מחר, את המודעה הנכונה, לקהל הנכון כמובן, במקום הנכון, בזמן הנכון, ולדאוג שהתהליך יהיה קליל ונעים. ומצד שני יש גם את הברנד, את המותג. אנחנו עובדים בו בזמן על המותג. אנחנו בעצם מחזקים את הנוכחות ברשתות, אנחנו מציגים את האישיות של המותג, את הערכים של המותג, את האוטוריטה של המותג. זה משהו שעוזר לנו בעצם כל הזמן להזין את המשפחים השיווקיים, את הפאנלים שלנו בקהלים חדשים. אנחנו גורמים לאנשים להתחבר למותג בעצם באמצעות התכנים שאנחנו מציגים. גם זה כמובן רץ בפרסום ממומן. ולכן לאורך טווח הדבר הזה, עצם הזנת הפאנלים בקהלים חדשים וחיבור בעצם היוזרים למותג מאפשרת לנו להוזיל את העלויות ולהגדיל את הכמויות, להגדיל את הרווחיות בעצם של הלקוח שלנו על המחירות שלו.
זאת השיטה שאנחנו דוגלים בה, זו שיטה שלוקחת זמן, זה לא שיטה של זבנג וגמרנו. גם הלקוח שאנחנו עובדים איתו מאוד מבין את העניין הזה של המותג ובניית מותג וכמה זה חשוב. לכן זה לא מתאימים לנו לקוחות שאומרים, טוב, תוך 3 חודשים אין לי תוצאות, אני לא ממשיך לעבוד איתכם. אז לא, זה לא המצב פה. בנוסף לזה, גם הלקוח צריך לבוא עם תקציב מסוים. זאת אומרת, אנחנו לא עובדים לקוחות בפחות מ-50,000 שקל, מהסיבה הפשוטה שזה לא מאפשר לנו להתבטא בצורה נכונה, בצורה מספיק טובה, זה לא מאפשר לנו לעשות סקייל מספיק טוב. אז כמו שאתם רואים, זה המספרים שלנו. אז אם גם אתם רוצים את המספרים האלה וגם אתם מבינים ששיווק זה לא סטוץ ומותג לא בונים ביום, אבל מניחים לבנים כל שעה בשביל לבנות את המותג הזה, דברו איתנו, בואו נבחן עבודה, אנחנו בטוחים שנוכל לעזור לכם ולתרום לכם, וגם אם לא, אנחנו נשמח לעשות לכם אודיט, לעשות בקרת קמפיינים, בקרה לפעילות השיווקית שלכם, לראות באמת למה אתם לא צריכים לעשות סקייל, ובמידה ונצליח לתת לכם ערך מוסף מהאודיט הזה, אנחנו נבחן עבודה ביחד ונראה איך אפשר לעזור לכם. אז תשאירו פרטים פה למטה,